כל חיי פגשתי בנשים אשר רצו בגבר סימפטי ונעים ולא חשוב אמרו הן שלא יהיה עשיר כי אין עיניהן בצע ואין להן מחיר הכרתי גם כאלה אמרו שמוכנות לגור וגם באוהל עם איש החלומות מה שחשוב אמרו הן זו רק האהבה וגבר שיזכה בה מצא איתן תשובה נשמע מאוד רומנטי מושך ומגרם ואם רבות אומרות זאת הרי זה לא מקרה אולם כשמנסים זאת בדרך החיים לרוב שונה הדרך שונים המעשים אני שהאמנתי הופתעתי לרעה בחלוף שנים ראיתי שונה התופעה הכימיה טובה היא רק כרומן חולף כשאין חביבי כסף הרגש מתחלף כשירח דבש חולף לו ומתחילה שגרה דיור, ריהוט, משכנתה, ביגוד ותחבורה אם מתקשה הגבר בפרנסת ביתו מתחיל תמיד ויכוח בין בעל ואשתו לגמרי לא רומנטי מרגיז צובט בלב זה לא מה שציפינו וזה מה שכואב יוצאים השניים יחד בדרך החיים לפתע משתנה היא וגם המעשים אומר הוא השתדלתי הוספתי לי שעות וג'וב צדדי מכניס קצת ומכסה חובות אומרת לי עסוק הוא ואין עליי חושב חוזר עייף הביתה ואין הוא מתחשב הרי אמרה הגברת לפני החתונה שהיא הרי יודעת אוהבת מבינה אבל הרוב שוכחת נמאס לה לא רוצה וזו תחילת הדרך שאין בה כל מוצא לגמרי לא רומנטי מרגיז צובט בלב זה לא מה שציפינו וזה מה שכואב כשאין חביבי כסף אין כיף ואין תשובה אין כסף שהוא מלא ואין גם אהבה לגמרי לא רומנטי מרגיז צובט בלב זה לא מה שציפינו וזה מה שכואב כשאין חביבי כסף אין כיף ואין תשובה אין כסף שהוא מלא ואין גם אהבה